אנחנו הולכים ללמוד היום את, את הסוד של כל ראיית העתידות, את הסוד של כל קריאת מחשבות, את ה... את הסוד של כל הרפואה האלטרנטיבית, איך היא עובדת. מה הסוד של כולם? גם, מה זה העניין של חלומות שאדם חולם, ויש בזה אחד מ-60 בנבואה, או מה זה חלום שהוא חלומות שווא ידברו. זה מעניין אתכם? אז אפשר להתחיל לדבר על הנושא הזה מכמה מקומות, מכמה נקודות, אבל אחת הנקודות שכתובות מפורש בתורה זה מה שכתוב על המרגלים שמגיעים לארץ ישראל. אומרים כלב ויהושע, למה אתם מפחדים מהמרגלים? שר צילם מעליהם, השם איתנו אל תיראום. כותב הבן איש חי בספר בן יהוידע, אומר שלכל אדם יש מהות רוחנית שעוטפת אותו. קוראים לזה היום הילה, כל מיני שמות כאלה. אבל המונח שהתורה נותנת לו, זה משהו כמו צל, צלם אלוקים. כן? כשאנחנו רואים את הבן אדם, אנחנו רואים את הגוף. ויש ביטוי בתורה, על בשר אדם לא ייסח. זאת אומרת, יש... שמן קודש, אסור לסוך אותו על בשר של אדם. אז מסבירים, מפרשים, רבי חיים ויטל, מה פירוש בשר אדם? על אדם. מה זה בשר אדם? זאת אומרת, הגוף שאנחנו רואים זה הבשר של האדם. האדם זה לא הגוף. הגוף זה לבוש. זה... יסוד שאנחנו חייבים להבין אותו עכשיו, כי בלעדיו אנחנו לא נוכל להתקדם. כן? צריך להבין שהגוף שלנו זה לבוש לנו, לאדם. המשל הכי פשוט הוא שכשאני מחבק את הבן שלי, נכון? אז אני לא מחבק את ה... לא החליפה שלי מחבק את הסוודר שלו. נכון? למרות שזה מה שקורה בפועל. חליפה נוגעת בסוודר. כל אחד מבין שזה לא נכון, נכון? גם לא הבשר שלי חיבק את הסוודר שלו. לכן, אני חיבקתי אותו. מה זה אני? תאי הגוף של האדם מתחלפים בכל דקה, אומרים 300 מיליון תאים. התאים שנפלו זה אני, אלה שהתחדשו זה אני, לא, זה הבשר שלי. מה זה אני? אני זה הצלם אלוקים שבאדם. זה החיות הרוחנית שהיא לא נראית לעין, כן? אבל היא קיימת. זה ההבדל בין אדם חי לאדם מת. אדם מת יכול לגוף שלו להיות מושלם. מושלם, מושלם, מושלם. הוא לא מת. למה? כי החיות לא בתוכו. יכול להיות אדם חי, שפצוע לו איזה משהו ביד, אז הגוף ישלים את זה, או לא ישלים את זה. כי הוא, האדם, משלים. איך זה מתבטא בצורה הכי מופלאה? בעובר. עובר הרי מתחיל, כולנו יודעים, תא אחד. נכון? שהוא...
מתחלק, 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 נכון? ובשלב מסוים, בהתחלה הוא מכפיל את עצמו תמיד אותו דבר. כן? ואז בשלב מסוים, הוא עצמאי, כן? הוא יכול גם להתחלק בתוך מבחינה. הוא מתחיל להתחלק בצורה של זה יהיה המוח, זה יהיה עין, זה יהיה הלב, זה יהיה העצם. התאים פתאום משתנים, זאת אומרת, משתכפלים בצורות שונות. מי אמר להם? אין שם אפילו מוח שינווט. מי ניווט שלא יהיה שתי ידיים? שלא יהיה ארבע ידיים? לא, רק שניים. איך זה מתנווט בדיוק? מה הכוח המניע שגורם לתא הזה להתפתח כך ולהתפתח אחרת? אז יש את ה-DNA שלו, כולנו יודעים, ברור. אבל בהתחלה התאים הם אחידים, מה שנקרא תאי גזע. אחר כך הם מתחילים להתמיין, שכל תא בצורה אחרת, ובסוף יש אדם, כן? עם המורכבות המופלאה שלו. מאיפה זה בא? אז יש צלם אלוקים. זה האלף בית של התורה. כן? אני מעריך בזה קצת, מכיוון שאנחנו יכולים לקלוט אותו רק אם אנחנו עוצמים לרגע את העיניים ומתבוננים. אבל אם אנחנו פותחים את העיניים, אנחנו רואים את הבשר. כן? אם אדם מתעלם לרגע מהבשר שמתשטש ומסתכל, אז הוא קולט את הנשמה של השני. כן? יש משהו מופלא בנשמה. עד כאן הבנו? אנחנו חווים את הנשמה שלנו. אם לא נחווה את הנשמה שלנו, לא נוכל להתקדם. אי אפשר, זה לא דבר, בגוף זה לא עובד. כן? זה כמו שאתה לוקח את המצלמה הזאת. אם אתה מסתכל על הגוף של המצלמה, אין לך שום הבנה איך היא קולטת אותי, כן? ואיך זה משדר, איך המשדר משדר על המצלמה. אם אתה מתייחס לגוף של החומר, החומר הזה לא נוגע בחומר ההוא. מה שכן נוגע, זה הצד, נקרא לזה, יחסית רוחני, כן? את הגלים, האלקטרומגנטים שיוצאים מפה ומגיעים לשם, נכון? זה ברור, זאת אומרת, יש צד חומרי, יש צד רוחני, אם אתה מתייחס לחומרי, אף פעם לא יהיה לך מצלמה, או לך משדר. אם אתה קולט שיש דברים בעולם שהם קיימים, שהם רוחניים, ובאמת כל המכשיר הזה נבנה בשביל הדבר הרוחני שלו. זה בשביל הדבר הגשמי שלו. אם יבוא איזה פרם מהיער, מסתכל, לא יבין מה זה הדבר הזה, כי הוא מסתכל לצד החומרי שלו. חייבים להבין את המהות הרוחנית שלו, של המכשיר, כן? כדי שנקלוט. אנחנו חיים בעולם כזה שהוא מלא דברים כאלה, נכון? אז גם האדם הוא כזה. האדם הוא לא רק פטיש, הוא יותר דומה למשדר מאשר לפטיש. המשל טוב? כן או לא? כן או לא? הבנו? זה לא חומר, האדם הוא לא רק, הוא חומר, ברור שהוא חומר, אבל החומר של האדם, בבקשה, הוא יותר דומה לחומר של משדר מאשר לחומר של פטיש. פטיש, החומר שלו הוא העניין שלו, כן? במשדר, הרוחניות שלו זה העניין שלו. כשהקדוש ברוך הוא אומר שאדם נברא בצלם אלוקים, פירוש, הצד הרוחני שלו הוא הכוח שלו. אם את זה קלטנו, אפשר להמשיך. קלטנו? עכשיו, לי קל לדבר איתכם, כי אני גדלתי בבית כזה. גדלתי בבית של האבא, של הרב אליהו, שהוא היה לו יכולת קליטה גדולה. כי הוא חי את הנשמה שלו. אז אני יכול לספר לכם אין ספור סיפורים, אבל אספר לכם סיפור אחד שהוא מאוד משמעותי. סיפור שהיה איתי
אפילו לא כתבתי אותו אפילו בשום ספר. אני זוכר שפעם אחת הוא אמר לי, איזה יום אחד, מחר תהיה רעידת אדמה, אל תפחד. לא, אני אמר לי את זה ככה. כבדרך, אגב, כזה. ואמרתי בליבי, פלא. מכיוון שכל אחד יודע, וגם אני וגם אתם יודעים, שאחד הדברים שעוד לא הצליחו למצוא אותו, זה איך לזהות רעידות אדמה קודם שהן קורות. אנשים לא יודעים, אין שום איזשהו מכשיר שיודע לזהות. מי כן יודע לזהות? בעלי חיים. בעלי חיים יודעים לזהות. כל מיני אסונות טבע לפני שהם קורים. אחד הסיפורים המפורסמים זה בצונאמי שהיה במזרח הרחוק. יש עדויות על פילים שהיו קשורים עם שרשרות ברזל של פילים, לא, כן? ושהם ממש כמה שעות לפני שזה קרה, פשוט ניתקו את השרשרות, זה צריך כוח עצום, וברחו להרים. אבל לא רק הם, הרבה בעלי חיים תועדו בדבר הזה. בני אדם שהיו קשובים לבעלי חיים, יכולים לראות, אבל הם לא... איפה זה כתוב, הדבר? כתוב איזה... הסיפור מסופר על בלעם, עם האתון של בלעם. כתוב על האתון, שהקדוש ברוך הוא פתח את פי האתון, נכון? כולנו מכירים. לא כתוב שהוא פתח את העיניים של האתון. למה לא כתוב? כשהשם פתח את עיני בלעם, כתוב פתח את עיני בלעם. לא כתוב שפתח את עיני האתון. אז חכמנו אמרו, כי בעלי חיים קולטים ישויות רוחניות. אם יש מלאך, אז הם קולטים אותו. הגמרא אומרת, אליהו הנביא בעיר, כלבים צוחקים. מלאך המוות בעיר, כלבים בוכים. זאת אומרת, הם קולטים. הגמרא אומרת, למשל, שאם אדם מסתכל, מתבונן בתרנגול, אז הוא יכול לדעת מתי השם כועס, מתי השם שמח, כאילו, יש דין, את רחמים. בעלי חיים הם, למה הם קולטים? מה הם יותר חכמים מאיתנו? שהם פחות הסתיר מהם. האינטואיציה שלהם יותר מרגישים. בדיוק, האינטואיציה יותר חזקה מכיוון שאין להם את הדעת. לנו יש את הדעת שמבלבלת. זאת אומרת, אנחנו לפעמים שבועים בדעת. כן? אבל הם לא שבועים, אין להם דעת שמבלבלת אותם. אז הם לא משתכרים, לא לוקחים סמים בגלל זה. אבל גם הם קולטים דברים פשוטים. לא מבינים מה זה, כן? הם לא קולטים את זה. הגמרא אומרת, אם אדם היה קולט את מה שהוא רואה, הוא היה משתגע. לדעת שלו. לכן הקדוש ברוך הוא עשה לו טובה והוא לא רואה. אילו היה רואה, אמרת הגמרא, אילו אדם היה שומע את כל התדרים שרצים פה באוויר עכשיו, כן? מה היה שומע? איזה 300 תחנות רדיו, ועוד 5,000 פלאפונים שעפים פה באוויר עכשיו. נכון מזל שאנחנו לא שומעים. אבל צריך להיות מודעים אליהם. אנחנו לא רוצים להיות מודעים לטלפונים, אנחנו רוצים להיות מודעים אל האדם. כן? קיצור, עבר היום, ובאמת הייתה רעידת אדמה. כדי שאני בטוח שאני לא זה, סיפרתי לאיזה חבר שלי, אמרתי, תשמע, כך וכך הרב אמר לי, היום, חכה מחר, בוא נראה מה יהיה. ואני ידעתי שזה יגיע. הכרתי אותו, אבל כך היה. עכשיו אני שואל אתכם, איך הוא ידע? יש הרבה דברים אחרים שאני יודע שהוא ידע. אני יכול לספר לכם, אין ספור סיפורים כאלה שהוא קלט אנשים מרחוק. סיפור אחד. סיפור נדיר, אבל סיפור ששמעתי אותו מהמזכירה שלו. קוראו לה נעמי. כן? יש לה את הסיפורים הכי מעניינים, יש לה. היא אומרת, הוא נראה אדם רגיל, אני כל יום, זה, כל מיני סיפורים של דרך ארץ וזהירות וזה, שכל יום אומר שלום, תמיד הוא נזכר, אף פעם הוא לא נכנס למשרד ומתעלם ממני. היא אומרת, הרבה סיפורים, סיפור אחד, היא אומרת לי, יום אחד הבן שלי חלה, כואב לה הבטן, לקחנו אותו לבית חולים, נכנס לחדר מיון, ו...
הרופאים בודקים אותו, אמרו לי, דחוף, דחוף, ניתוח אפנדיצית. יש לו, צריך את זה ממש. מיד ברמקול של בית החולים, ניתוח חירום, רופאים, חדר מיון, חדר ניתוח, ובא אח, לקח את העגלה של הילד, מתחיל לרוץ איתו לחדר ניתוח. ואני רץ אחריו, ותוך כדי שאני רץ אחריו, אני אומרת לעצמי, רגע, לא שאלתי את הרב, לא בקשתי ברכה. תוך כדי שהרמקולים וזה, וכל, אני רואה את הרופאים רצים, אני מתקשרת בטלפון לרב, אני אומרת לו, הרב, כך וכך. אומר להם, טעו, אין לו אפנדיצית. היא אומרת לו, אבל הרב, כל הבית חולים פה על הרגליים, טעות. אומרת, מה אני אעשה? תבקשי שיעשו צילום. זה טעות, הם טעו. אני מסתכלתי ימינה שמאלה, אני רואה את כולם ב... איך אני אגיד להם? הרב אמר לי בטלפון, הוא לא פה. טוב, אני רץ אחריהם, אני אומרת, מה אני אעשה? פתאום אני רואה איזה קרוב משפחה שהוא רופא, לא בבית חולים, זה היה בשערי צדק, והוא מבית חולים מהמרכז. הוא אומר לי, מה את רצה? סיפרתי לו. והבן ככה למיטה, הוא אומר, תעצרו רגע. לוחץ פה, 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 הוא אומר, הם טעו. זה לא אפנדיצית. היא אומרת לה, תשמע, היא אומרת, תגיד להם שעשו צילום. בדיוק מה שהרב אמר לי, הוא גם אומר לי. טוב, אנחנו רצים לבית חולים, מתחילים, אני אומר, רגע, נצלום. אמרת לי, פיקוח נפש, צילום. טוב, עושים צילום, מסתבר שבאמת לא היה צריך. נחסך ניתוח. סתם, אכל משהו לא טוב. אחר כך הייתי בשוק, אחר הרב ידע. איך? זה מתחיל למה שסיפרתי לכם קודם. כשאדם מחובר לנשמה שלו, הנשמה שלו מחוברת לכל הנשמות. מחוברת גם לנשמת העולם. ברור? כשאדם מחובר, הוא קולט. ומכיוון שהוא מחובר, הוא גם יכול להתפלל ולהשפיע שפע לכל מיני מקומות. ברור? אז זה מתחיל קודם כל מהנקודה שאדם שימו לב לנשמה. אדם מתחבר לנשמה שלו, אז הוא קולט. עכשיו, חלק מהדרכים שהנשמה מדברת אלינו, זה חלום. חלום זה אחת הדרכים שהנשמה... מה? זה לא, אבל איך אפשר לדעת מתי זה נשמה, מתי זה דמיון? זה באמת מסובך לדעת מתי זה נשמה, מתי זה... הגמרא אומרת, יש חלומות שהם שד וחלומות שהם מלאך. כי הגמרא גם מסבירה, יש דוגמה, זה אפילו פסוק. מה לתבן את הבר נאום השם? פירוש. יש חיטים, נכון? אז איך הם גדלים? יש להם בר, זאת אומרת, החיטה עצמה, ויש תבן שעוטף אותה. למה? כי כל העולם שלנו מעורב טוב ורע. כן? הוא מעורב טוב ורע. אז יש, אתה בחיים, אתה כותף, קוצר את החיטה, אתה דש אותה, ומפריד את הטוב מהרע, את התבן מהבר, את התבן אתה נותן לה... לחמור, לאכול, ואתה אוכל את החיטה, נכון? אתה לא אוכל את הקליפה. אז גם בחלומות יש טוב ורע. נכון? אחד מ-60, חלום אחד מ-60 בנבואה. שער ה-59 זה קליפות. אז אדם יכול להתחבר למהות רוחנית, לקבל קליפות. וזה דבר שקורה. זאת אומרת, אני פגשתי אנשים שהם מסוגלים, הכל הדעת. מסתכלים עליכם, ספרו לכם, האבא שלכם, האמא שלכם, אז זה, פה, שם, הכל. אם זה קליפות הרב, איך הם מצליחים? הם קולטים גם פרי וגם קליפה. לא תמיד זה קליפה, לפעמים זה פרי. אבל לפעמים הם קולטים, הם קודם כל, את הפטנט שאמרתי לכם, כן? זה כולם יודעים. זה לא רק ביהדות יודעים את זה. וכל העמים, ההודים, כל
כל ההילרים, כל הקוראים בקפה, כל ה... אלה שולחים כתורת, כל... כולם יודעים את זה. את הסוד הזה שאמרתי לכם. הנקודה שהם מתחברים גם לקליפה וגם לטוב. כמו בלעם, כן? גם להתחבר לפה, להתחבר לפה. הוא מתחבר. עכשיו, למה אתה מתחבר? אם אדם הוא טוב, אז הוא מושך כוח טוב, אם הוא לא טוב, הוא מושך כוח שלילי. אדם יכול להתחבר. יש אפשרות להתחבר. לכוחות רוחניים. עד כאן בסדר? זה מבהיל? שזה בסדר? בבקשה, כן. כאילו, אני מבינה למה בשבילו זה אולי בסה שהוא מחובר לכוחות שלי, אבל אם בסוף הוא אומר לי את האמת, אז מה זה משנה לי? כאילו, ברור, אני רוצה פשוט לשמוע ממך, כאילו, למה זה... למה זה טוב ולמה זה רע? כאילו, מה זה משנה לי שהוא מקבל את הכוח שלו ממקור שלילי, אם הוא יכול לתת לי אותה תשובה שגם צדיק יכול לתת לי, כביכול. אז זה, זה, זה ההבדל בין, בין סכין שעוזרת למטבח לבישול לבין סכין שהורגת. זאת אומרת, זה תמיד זה סכין וזה סכין, השאלה מה המטרה שלה? מה, למה השימוש שמשתמשים בה? אם משתמשים בה לקודש, או משתמשים בה לחול, או משתמשים בה לטומאה? זאת אומרת, זו השאלה היחידה, וזו לא שיש לעמוד משמעותית, בין כשפים לבין, לבין תפילות. למה כשפים הם כל כך מסוכנים? מה אומר כשפים? מכחישים פמליה של מעלה. כי בכשפים מושכים כוח ממקומות עליונים, כן? אבל המשיכה הזאת היא לאינטרס. קטן בדרך כלל. אז זה כמו שמשתמשים באנרגיות העולמיות לשלילה. לוקחים את האטום להחריב, במקום את האטום לבנות. לוקחים את האש לשרוף, במקום את האש לבנות. אז זה יותר גרוע, לוקחים כוח רוחני להרוס, במקום כוח רוחני לבנות. אפשר שאלה, תודה. כן. הערה אמר שכאילו הדעת היא מה שמבלבלת אותנו. כן. אז זה כאילו, אבל הדעת אנחנו לא צריכים אותה. אנחנו בוודאי מצטרכים אותה. אז בעצם, יש בעצם דעת טוב ורע. זאת אומרת, אדם, אחד מהדברים שאדם יכול לעשות, זה להשתמש בדעת, אבל לא להתעלם בגלל הדעת מהרוחניות. הצדיקים הגדולים היו יודעים גם לדעת, אתה יכול לשאול אותם בהלכה, של הרב אליהו למשל, אז הוא בקיא בכל השולחן ערוך, בכל הגמרות, בכל הראשונים, בכל האחרונים, והוא אדם פיקח וענייני, ועומד על הקרקע, וכולו מעשי לגמרי, כן? לא מעופף בכלל. יש לו גם את הדעת, אבל יש לו גם חלק, חצי ראש דעת, וחצי הראש השני, הוא קולט את הכוחות הרוחניים, והוא תמיד מתאם ביניהם, שלא יסתירו אחד את השני, כי הם באמת לא סותרים. אם אתה מתאם, אז אתה מקבל רק את הפרי ולא את הקליפה. מה? מה זה עצת דעת טוב? הדעת לא טובה? או שהיא חוסמת אותנו. אומרים, לא, אין שום דבר רוחני, הכל פה חומרי. זה היה הגישה הקומוניסטית הבסיסית. הכל מטריאליסטה. הכל חומרי, מטריאלי. אין שום דבר רוחני. אין נשמה. גם הנשמה של אדם זה פונקציה חומרית של המוח, כל מיני דמיונות. הכל חומרי. היום כבר העולם יצא מהגישה הקומוניסטית כאילו הכל חומרי, הכל חומר. כי העולם הוא לא חומר. העולם הוא גם דעת. העולם הוא גם מידע. היום, לפני, אני זוכר את הסיפור, לפני, אני חושב, 25, אולי 30 שנה, אמר לי חבר, עוד יבוא יום, כשהוא אמר זה היה כזה מצחיק, עוד יבוא יום, הוא אומר, היום, אתה קונה מחשב, 30 שנה, כן? אתה קונה מחשב, יש לך תוכנות, אתה מקבל את התוכנות בחינם. עוד יבוא יום, תקנה תוכנה, תקבל את המחשב בחינם. היום הגיע, כן? היום תוכנה עולה פי ממחשב. מישהו פעם מבחיש לי את זה? רוצים לשמוע סיפור פשוט? כמה עולה מכונית? מכונית, נגיד, ממוצעת, 120 אלף שקל, בסדר?
זה המחיר. אתה לא יש שטע, יש 80, יש 150, יש 200. יש... כמה עולה החומר של המכונית? בערך? אה? 1,000 שקל. כמה זמן לוקח לעשות מהחומר, דיימו, מגוש הפלדה, והפח והפלסטיק וה... קצת מנורות וקצת חוטים. כמה זמן לוקח לעשות מהגוש, מהטון ברזל, מכונית? לקחת. מגיע מסעית עם פלדה, שופכת במפעל של זה. כמה זמן לוקח להדפיס, מדפיסים את זה, נכון? בטח. לא אחד אחד. כן, מדפיסים את דלת, ואחר כך מלחימים את החלקים, מדפיסים. קיצור, לייצר המכונית לוקח 4 דקות. תחשבו לבד, תראו שזה ככה. 4 דקות. כולל הכיסאות. הכל 4 דקות. איך 4 דקות? מאוד פשוט. זה זה מדפיס, זה לא מדפיס, יש מכונה, תחשבו, זה מפעל ענק עם 50 קווי ייצור, נגיד, בסדר? זה מייצר את הדלת הימנית. אז זה פח, בא, מדפיס, לוקח כל אחד כזה, בדיוק, 10 שניות, כן? ועוד, וכך מדפסים את כל החלקים. זה כולל המנוע, שזה גם מדפסה, כן? המדפסה יותר משוכללת. מדפסים את כל החלקים, כן? ואז יש זה זרועות אוטומטיות שהם מרכיבים את החלקים, מלחימים. החלק הכי קשה בכל 4 דקות האלה, מה זה אתם יודעות? לא. החלק הכי קשה פה זה הצביעה של המכונית. כל השאר הזה, אני פעם, יש את זה, לא משנה, קיצור. אז למה זה עולה 120 אלף שקל? נגיד מיסים, בסדר? הגענו ל-80 אלף שקל. מה? לחוכמה. הידע שמושקע במכונית, הידע, זה הכל, ידע. הידע, המהנדסים, הכל חוכמה. הכל זה רק חוכמה. זה פשוט, לא? תחשבו, מה שאמרתי עכשיו, נשמע, עשיתם וואה כזה, אבל... תחשבו זה פשוט. תחשבו גם כאן, תחשבו, מייצרים כל שנה מכניסים בישראל 300 אלף מכוניות או 200 אלף מכוניות, ובעולם מייצרים כל שנה כמה עשרות מיליוני מכוניות. רק אם זה בקצב שאמרתי לכם זה יכול להיות, אחרת זה לא יכול להיות. טוב, אז זה לא הנושא של לא בנו של לדון איך לפתוח מפעל מכוניות, רק בנו להבין ש... אדם בחוץ מסתכל, הכל חומרי. מכונית, איזה יופי, איזה צבע, וואו, איזה כנפיים. אבל בסוף כל מכונית זה חוכמה. זה בטח חוכמה, כל אחד מבין, נכון? והכל ככה. משקפיים, זה כולם חוכמה, זה לא... זה, נכון? החומר עולה כלום. יש הרבה דברים שזה ככה. המציאות של החיים שלנו היא כזאת. וככל שהעולם יותר מתקדם, העולם יותר הוא חוכמה. לא המצאתי חידה מחדש, נכון? האדם בוודאי. וככל שאדם, והחוכמה היא דבר מעבר לגבולות, נכון? אתה יכול להעביר את כל החוכמה של יצור מכונית בקו אינטרנט בתוך דקה מלוס אנג'לס ליפן, ומיפן לישראל ומישראל, נכון? פשוט. כל הידע, אתה יכול, בכמה זמן לקח להביא את הידע הזה? כלום. אתה יכול דקה לשתף אותו בכל העולם. נכון? כי בעולם החומרי, להעביר את הידע, להעביר מכונית מיפן לישראל, צריך בשביל זה אונייה ששוקלת 1,000 טון, נכון? אבל להעביר את הידע של המכונית, מפה לפה, לוקח פחות מדקה. עד כאן ברור? זה משל כמובן מה שאמרתי, זה נמשל וגם משל. ברגע שאנחנו עולים לרמת הנשמה, הכל מתחבר.
פשוט, נכון? ממש פשוט. זה כל השיטות של... יש הרבה שיטות שרוצים לבחון בן אדם. למה הוא רגיש, למה הוא לא רגיש. יש כל מיני פטנט שמטולטלת, נכון? וכל מיני, כל מיני שיטות כאלה, מוח אחד. יש דיון הלכתי גדול אם זה מותר או אסור. בדיוק השבוע שאלו אותי על זה. זה מתאים למה ששאלתם גם אתם. ויש לזה תשובות הלכתיות שונות שבנויות על זה. יש תשובה, יש סבר מדהים של הבן איש חי, כותב את זה בספר בניה ובני יהודה, מגילה, כפתת כמדומני. הוא מסביר שאת המהות הרוחנית שיש לכל יצור, מה שאנחנו קוראים את האנרגיות רוחניות, כן? שכשאדם זוכה, אז הוא מחובר, אז האנרגיה שלו גבוהה, אז אתה מרגיש אותו. זה מסביר איך, איך, איך אני יכול לחוש את אשתי ואיך היא חשה אותי, איך אנשים חשים אחד את השני, כן? בלי זה אפשר לעבוד. האמת היא, תבינו, רב בחיים לא יכול לעבוד בלי זה. תחשבו רק על הרעיון, נכנס אליי מישהו למשרד, שואלתי מישהו בטלפון שאלה, אני צריך רגע להתנתק מהצד החומרי, לקלוט אותו, לתת לו תשובה, נכון? לא רק לקלוט אותו, אני גם צריך לקלוט את, את התורה שאני לומד, נכון? להתחבר לתורה, שזה אנרגיה אינסופית, כן? להתחבר אליו, זה שני עבודות שונות, כן? להתחבר אליו, לקלוט את השאלה, גם מה שהוא אמר וגם מה שהוא לא אמר, כן? להתחבר לתורה, לחבר אותו לתורה, ניצחנו. פשוט? נשמע פשוט. נשמע פשוט. זה לא מסובך באמת. אם אנחנו לא עושים את זה, כי אנחנו פשוט שבועים בתפיסות חומריות מסוימות. אני בטוח שאף אחד מכם לא שבויה בתפיסה חומרית. אנחנו לפעמים קצת שבועים בזה. לכן אנחנו, כדי להתפלל למשל, אנחנו עוצמים את העיניים, אנחנו עוצמים את העיניים בתפילה, כדי שנצא מהשבי הזה, ונתחבר למהות הרוחנית. נכון? כשאדם חושב, לפעמים הוא עושה ככה, חושב, הוא לא רואה. כשאדם חושב, הוא לא רואה. גם העיניים שלו פתוחות, הוא לא רואה. כן? כי הוא, כי כל ההתבוננות שלו היא בצד הרוחני. זה הכל השיטה, זה הכל הפטנט, זה הכל השיטה. מתוך זה כמובן מתחברים הרבה דברים אחרים. ואדם צריך להיזהר תמיד להיות בחיבור של קדושה, לא בחיבור של טומאה. זאת אגב הדרך שלפעמים אומרים לך, אני ארפא אותך מרחוק. מכירות את הדיבור הזה? יש כאלה שעושים את זה. אני ארפא אותך מרחוק. איך אתה מרפא מרחוק? ובוודאי מי שמרפא מקרוב. באנרגיה. אה? באנרגיה. מה זה? באנרגיה, בדיוק. מה זה האנרגיה שאנחנו קוראים? שוב, הנשמה היא מחוברת, הנשמה שלנו מחוברת הנשמה שלו. אתה יכול להתפלל עליו. זה עובד. אתה יכול להתחבר אליו ולחזק אותו. כמו שאנחנו יכולים לחזק אחד את השני. אתה רואה, אתה רואה מישהו הולך שפוף, עייף. אחי, קום. תודד. נכון? זה בשכל, במילים, נכון? אבל לא תמיד חייב מילים, אתה יכול גם כן... ואתה יכול גם כן... דרך הנשמה. איך אפשר להרגיש נשמה של מישהו אחר? כאילו, אמרת שהרב אליהו, אז הוא היה כאילו יודע את הנשמות של כאילו אנשים אחרים. איך מגיעים, כאילו, זה נשמע לי ממש ממש רחוק, זה נשמע לי כאילו שאני כאילו... את יודעת כמה שזה קרוב לך. כאילו, איך אפשר להגיע בכלל לרמה כזאת? את לא מבינה כמה שזה קרוב. זה פשוט כל כך קרוב, אנחנו, זה קליפה דקה יותר מקליפת שום מפרידה לך בינך לשם. כי קודם כל את צריכה להיות מחוברת הנשמה שלך. וזה גם לא רחוק ממך, זה, את חובה אותה, אולי את לא מספיק מודעת, אולי את כן מודעת, או לא מספיק. אדם מתחבר לנשמה שלו, מודע. דיברנו, מה שהתחלנו את כל השיעור על ה... מודעות לנשמה, שימו לב לנשמה, נכון?
אחרי שאת עוברת את המקום הזה של הנשמה, שלך, את עולה בנשמה, יש לה, אתם מכירות כולם, יש נפש, נכון? רוח, נשמה, חיה, יחידה. עשיתי איזה פלסטיק כזה, כן? יחידה זה המקום שבו הכל מתאחד. היחידה שלך עם היחידה של אותו אדם שאת חושבת עליו. את יכולה לדבר איתו, את יכולה להתפלל עליו, את יכולה לחזק אותו, את יכולה לקרוא לו. היה לי פעם איזה חבר שאמר לי, אתה רוצה, אין לי טלפון, אתה רוצה שאני אבוא אליך? תחשוב, אני אבוא. וזה היה עובד תמיד. כן, תמיד. תמיד זה היה עובד. תחשוב עליי, אני אבוא. כמו שחושבים מתי לקום, ואז קמים. וזה, כן. אבל זה יותר פשוט, תחשוב. אבל כי הנשמה מעוררת אותנו. בוודאי, זה אותו המקום. אבל אדם, אני רק רוצה, דיברנו על דברים מיסטיים, מאוד מאוד חשוב לי, שלא תעופפו. שתהיו, לא לזרוק את הדעת, לא לאבד את המציאות החומרית, לדעת את הכוחות האלה, להיות עסוקים בעיקר בתיקון המציאות, זאת אומרת, לא להיות אף, אני פגשתי אנשים שיש להם את הכוחות האלה, אבל הם מיואשים מעצמם, זאת אומרת, הם כאילו שם ולא פה. אותו אחד שסיפרתי שהייתי קורא לו בת... כן? הוא התגרש, ואני דיברתי גם עם אשתו, הייתה אישה מדהימה. אבל הוא לא יודע איך לחיות עם אישה, לא יודע איך לשטוף כלים. הוא לא יודע איך לשפוך את הזבל, הוא לא יודע את הדברים הבסיסיים, את השפה הנכונה, את העולם הזה, בדיוק. אז איפה נמצא האיזון הזה? בתוכנו, אנחנו, אותו אלוקים שברא את הגוף שלנו, וברא את הזוגיות ואת האיש ואת האישה, כן? הוא ברא גם את הנשמה. זה אותו אלוקים שברא את האיש ואת האישה, אז הם חייבים להיות מתואמים, נכון? הגם שהם נראים הפוכים. זה אותו אלוקים שברא את השמש ואת האדמה, כן? שהם מתואמים. אחרת השמש לא הייתה מצמיחה את האילנות. והמים בדיוק מתאימים בחומציות שלהם, נכון? הכל מתואם. כי אותו אלוקים ברא גם את השמש, גם את הים, גם את העננים, גם את המים, גם אותנו וגם את העצים. לכן הפירות שאנחנו אוכלים, הם מתאימים לנו. אותו דבר, הוא ברא גם את הנשמה ואת הגוף הזה ביחד. מה שנגיד, עובדי עבודה זרה לא הבינו. ואמרו, יש אל יום ויש אל לילה. זה שני דברים שונים, אתה לא רואה שזה שונה, זה יום וזה לילה, זה קר וזה חם, וזה יפה וזה לא פחות, נכון? איך אתה אומר, אותו אלוקים ברא את שניהם? טוב, זו שאלה מצחיקה היום, נכון? כי אנחנו מבינים שזה דברים, אותו דבר, הגוף והנשמה, הוא לא סותר. מי שברא את הנשמה, ברא את הגוף. אז אדם צריך להיות, לא רק לחיות בגוף, לא רק לחיות בנשמה, אלא, וזה, בית מקדש. אבל הרב. יש את המשפט הזה, שמעתם? מה? עוד מה? פעם. וזה, בית מקדש. בדיוק. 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 החיבור הזה, לא לחיות או פה או פה, אלא זה לבנות בית מקדש. בלבבי משכן נבנה. מה זה? זה איזון מדי מדויק. נכון. מה זה מדי מדויק? מדויק. זה מאוד מאוד דק. נכון. כל העולם ככה. אפילו הצעצוע הזה. מאוד מדויק. מאוד מדויק. וזה עובד? זה לא היה מדויק, זה לא היה עובד. כן? כאילו, איך אני יודעת מתי זה באמת משהו שאני מרגיש שמה נשמה? ולפעמים זה פשוט דמיונות. זה עבודה. בדרך כלל, כשאדם הוא בקדושה, אז הוא מרגיש מתי זה אמיתי. מתי זה דמיון, הוא מוחש. ואם לא, אז בשביל זה יש רבנים, יש רבניות, יש מישהו שיכוון אותך. הנה, זה הסרגל. עד שילך את הסרגל שלך, ביד אצלך, ולא תצטרכי יותר את הסרגלים של אנשים אחרים. אבל לאן אנחנו לומדים, איך? מרבותינו. אבל איך מתקרבים אל נשמה? איך כאילו פרקטית? מה? יש הרבה דרכים, אבל כל אחד, יש הרבה, בגדול מצוות, הן מצוותות אותנו לנשמה. כן?
לכן אנחנו אומרים, קדשנו במצוותיך. מה זה קדשנו במצוותיך? שבזכות המצווה שאנחנו עושים, נזכה להתקדש. להתקדש, זאת אומרת, להיות אנשים קדושים. מה יש בקדושה? כתוב שקדושה, זה מה שדיברנו, קדושים תהיו כי קדוש אני. זאת אומרת, אז זאת השפה שאפשר, אם אנחנו קדושים והוא קדוש, אז יש לנו את השפה לדבר. אם אנחנו לא קדוש, אם אנחנו לא... אכן, נכון. לפעמים המצוות לא מקדשות, נכון? לכן אנחנו בשבת מתפללים ומבקשים. כל השבוע עשינו מצוות, נכון? אבל אנחנו בשבת מבקשים להתחבר על המצווה. מבקשים, קדשנו במצוותיך. שנזכה לחוות את הקדושה שבמצווה. כן? עכשיו, כל יציאת מצרים, מעולם החומרי של הפירמידות וזה, כן? נועדה בשביל זה. אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, כן? זה נאמר בפרשת ויומר, שעניינה להתקדש. נכון? לא תתאו, זוכרים את הפסוקים? כן? כל מצוות יצית. ההגדרה של המאי, כאילו, התחלת דומה לים, הים דומה לרקיע, רקיע דומה לכיסא הכבוד, נכון? כאילו, את הדרך משהו חומרי, הכי חומרי, חוט, כן? אתה מתחבר דרך לרקיע, לים, לרקיע, דרך העולם הזה אתה מגיע למקום הכי עליון רוחני. וזה המציאות שאנחנו חיים בעולם מציאותי, דרך העולם המציאותי אנחנו מגיעים לעולמות רוחניים. הרב, כדי להשפיע על מישהו, כאילו, דרך הנשמה, הוא גם חייב להיות מחובר לנשמה שלו, זה יכול להיות ש... תשובות קשוב. האמת היא שכולנו מחוברים לנשמה, אם לא נהיה מחוברים לנשמה, אז אנחנו לא נוכל לחיות. כן? אם אדם... אדם, כשאדם לא נפטר, אז הוא מתנתק כגוף הנשמה. אז יש דרגות של ניתוק ודרגות של חיבור. אדם רשע, כתוב שרשעים בחייהם קוראים מתים. כי יש רק איזשהו חוט קטן שמחבר אותם לחיות. אבל הם חיים במין גסות כזאת של חומריות ועוביות. בלי שום, אי אפשר בלי שום הוא לא ימת. בלי חיבור מספיק, כן, לנשמה. אבל צדיקים הם כולם נשמה. למה הבעל קורא לאשתו נשמה שלי? כי באמת מה זה מה שמחבר אותם? מה מחבר אותם? הנשמה. יש סיפור. כולכם מכירות אותו? נספר אותו, והוא סיפור מדהים. הוא קשור לשידוכים אגב. תרשמו אותו טוב. יש סיפור על סיפור מפורסם בגמרא על רבי ישמעאל שפעם אחת סיפרו לו על מישהו שהציעו לו שידוך טוב והוא לא רוצה. ואמרו לו פעם, פעמיים, שלום, לא טוב, תשמע, היא בדיוק בשבילך, זה תפור עליך. נשמה תאומה, מסתכל עליה, לא בא לו טוב בעין. אמר לו, אבל אחרי שביקשו ממנו 10 פעמים, אמר, אני נודר, אני נשבע, לא התחתן איתה לעולם. בסדר? אמרו, אבל הבנם טועה. הלכו, אמרו לרבי ישמעאל, אמרו לרבי, קח וככה סיפור. אמר רבי ישמעאל, מה הבעיה? קחו אותה למספרה, קחו אותה למכון, קוראים לזה היום? מכון יופי, ומכון הרזיה, ומכון... ולחנות טובה ולאיפור קיצור עשו את מה שרבי ישמעאל אמר ואז הפגישו שוב את הבחור עם הבחורה והוא מסתכל והעיניים שלו יוצאות אומר אפשר להציע לך שידוכים? אפשר לצאת איתך? היא אומרת לו אני מצטערת, אתה נדרת שאתה לא התחתן איתי אומר וואי מה יהיה? רצת רבי ישמעאל אומר רבי ישמעאל אין צורך באתרת נדרים. נכתם מלמעלה שהתחתנו. מה? לא בגלל זה הסיבה יפה, אבל הסיבה ההלכתית,
הוא אומר, זה נדר טעות. עכשיו אני רוצה איתכם טיפה רגע לדון בשאלה, מה פירוש נדר טעות? הרי לא תלך כל יום לקוסמטיקאית, נכון? נכון? מה? הוא לא הצליח לראות אותה. אשמח אינטואיציה ראשונה, אבל על פי מחשבה. בדיוק, הוא... גם עכשיו אבל לא ראה. לא, עכשיו התספורת והאיפור... אז מאפשרים לו לראות אותה. אז הוא יודע שמחר היא לא תלך כל יום לעיצוב ושיער, ותבוא לו בצהריים הביתה, כן? היא תקום עם חלוק של שינה, כן? אבל הוא כבר ראה אותה. ואז גם אם יום אחד היא תבוא אחרת, הכל יהיה בסדר. ברור? בחר רבי ישמעאל ואמר, בנות ישראל יפות הן, אלא שהעניות מנבלתן. העניות, זה שהוא לא ראה אותה, כי העניות שהייתה, נבלה אותה, לא ראו אותה. עניות, כן. זאת אומרת, באמת, אדם היה צריך לראות את הנשמה שלה. אחרי שהוא רואה את הנשמה שלה, כבר הכל... אין לי פעם סיפור על זה. סיפור אמיתי. אני לא רבי ישמעאל, אבל אין לי סיפור דומה. היה פה בחור ש... בקיצור, בחור מאוד יפה, חכם, פיקח, כל המעלות טובות, בגיל 28 לא התחתן. למה הוא חיפש את האחי, כן? את הנשמה התאומה שלו, שהיא גם יפה כמותו. אז כן, 28. חתיכת סיפור. קיצור, הביא לו בחורה ממש כלילת המעלות, אבל אף לא טיפה ארוך. נפגשו כמה פעמים, אני אומר לו, נו, מה? מה יהיה? אני יודע מה, אבל חכה את זה שהוא יגיד. אני אומר לו, תגיד לי, בחכמה מאוד, בשיחה מצוין, ועירת שם מצוין, ופקחית, והכל המעלות, נו. אמר לי, הרב, לא נעים לספר לך וזה, אבל אף לא טיפה ארוך. אמרתי לו, יש לי בפחה עצה. אני אדבר איתה, שעשה ניתוח, תקצר את האף. אמר לו, יפה, כבוד הרב, זה לא... אמרתי, תשמע, כמה עולה ניתוח כזה? לא יודע, 15 שקל, לא יודע, שווה. מה, תתקע אתה עוד 5 שנים, ואיזו 5 שנים? לא שווה אתה, בוא, שווה, נעשה את זה ונגמור. אמר לי, הרב, אם אתה עושה את זה, נתחתן איתה. טוב. רגע, סיפור. אל תעצרו באמצע הסיפור. מותר או אסור? ראה טוב. לא משנה. הוא תקוע, רוצה להתחתן, היא תקועה, רוצה להתחתן, צריך לעבור את המחסום הזה. לא כדאי? מה, ישארו שניים רווקים? לא, אבל... רגע, רגע, שנייה רגע, אנחנו באמצע סיפור. זה המחסום שהיה, ואני דיברתי איתה, לא אני, הרבנית דיברה איתה, והיא הסכימה. כן, הסכימה. רגע. רגע, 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 רגע. לא לרעוש ולגעוש. היא הסכימה. והם התארסו. והיא אומרת לו, מתי אתה רוצה שאני אעשה ניתוח? אני, לפני החתונה, אמר לו, לא, אפשר אחרי. טוב, קבעו שתעשה את זה אחרי החתונה. חודשיים אחרי החתונה, אתה שני עשינו, לא עכשיו. עשתה או לא עשתה? ברור שלא. ברור שלא עשתה. למה? כי ברגע שהיא הסכימה לניתוח, בדיוק. זה עצוב או משמח, לא הבנתי. אלה החיים, מה לעשות? גם רבי ישמעאל. אבל זה החיים. בואו, אני מציע ככה, בואו לא נדון אנחנו אחרים. בסדר? לא אנחנו נדון אחרים. בואו נתאג שאנחנו לא נהיה כאלה. בסדר? וגם אם קורה לנו מצב שאנחנו פגשנו מישהו ואף לא ארוך, קורה, לא קל לאדם להסתכל על הנשמה. צריך לפעמים תכססים של
מהפרט, וצריך תכסיסים של, לא יודע, כל מיני מכונים למיניהם, שעוזרים לבן אדם לעבור את המחסום החיצוני. אבל זה נשמע בדיוק הפוך, כאילו, הוא רואה רק את, הוא לא רואה את הפנימי, הוא רואה את החיצוני, שנגיד הסיפור הקודם, שהוא רואה פתאום שהיא כל כך יפה, אז הוא נשבע בקסם החיצוני שלה, כאילו, אז זה יכול להיות מצב כזה, ואז זה לא מחזיק. ניסויים כאלה, כן, נכון. אבל באמת, זה מאפשר לבן אדם, למה אלוקים עושה את האדם יפה? כדי לאפשר לנו את האפשרות להיכנס פנימה, לנשמה. אם זה היה רק חיצוני, אז היום הוא יתרס אותה, מחר הוא יתגרש ממנה. הגמרא אומרת שזה היה השיטה של רבי ישמעאל, וזה גם הייתה שיטה של שאול המלך. גם שאול המלך ככה היה עושה, כן? אחר כך לבנות ישראל לשאול בחנה, המלבישכם שנים עדנים. זה מה שהוא היה עושה, שאול. למה היה עושה את זה? כי זה תפקיד של מלך, לרומם את העם למקום הרוחני העליון. כן? זהו, אנחנו סיימנו את השעה, אני מקווה שהשעה הזאת עזרה לכם להבין את המון שיטות שיש היום של ריפוי באנרגיות למיניהם. במקום לשאול טוב או רע, תבינו את השיטה. אם זה עובד בשיטה שאמרתי לכם, יש המון שיטות שכולם עובדות בסוף הכיוון הזה, כן? אם זה זה, אתם יכולות לבד, ואתם יכולות לפתוח אפילו קליניקה לנושא הזה. אבל בחיים זה מאוד עוזר. זה מאוד עוזר לתקשורת עם הילדים. זה מאוד עוזר לתקשורת עם הבעל. זה מאוד עוזר לתקשורת בשיעור. כן? כי בשיעור עכשיו שדיברנו, אז דיברנו בשכל, נכון? אני אמרתי, אתם שמעתם. אבל חלק גדול מהשדרים שעברו, זה נשמות לנשמות. לא רק דיבור לדיבור. כן? וכשאדם מכוון את עצמו בכל שיעור לדבר לא רק הדיבור בפה, גם דיבור בכל הרמה החברים שסגינים, וגם בנשמה לנשמה. אז זה עובד. וכשאתם תתנו שיעורים, או תדברו עם הבעלים שלכם, או עם הילדים שלכם, או עם הסביבה שלכם, תדברו גם מהנשמה, ולא רק מהגוף. אגב, רק ככה אפשר להכיר את הבעל. דיבור של נשמה. בטח. שיהיה לכם את הבעלים הכי מתוקים שבעולם. אמן. שגם הם יחשבו ככה עליכם. בהצלחה.